ישר ללב. וכעת סיפורים מרתקים של שלושה יוצרים. כל אחד מהם יחשוף מיד סיפור שלא גילה מעולם. והפעם אנחנו מארחים שלושה שלמדו על רגע מכונן בחיים, כשאתה הופך לראש ולא לזנב. שלמה בוחבוט, ראש עיריית מעלות תרשיחא, נזכר בפיגוע במעלות ששמע ברדיו, וכל הגוף התחיל לרעוד. גיל לבנה, ראש מועצת שוהם, נזכר ביום הבחירה לרשות המועצה, כרגע המטלטל בחייו. אלי שבירו מספר על רגע הבחירה בתפקיד כראש עיריית אריאל, אחרי ראש העיר המיתולוגי, וגם מתוודא על צלילה. שלום לכם. אני רוצה לספר לכם על אירוע מאוד טראומטי שקרה לי שנסעתי ברכב, וכששמעתי איזה דבר מאוד מאוד בעייתי, לא הצלחתי לעצור את הרכב כי רציתי לחזור בחזרה למעלות. הרגליים שלי רעדו, ועד שהצלחתי לקח הרבה מאוד זמן. כשהייתי במחלקה סוציאלית וראיתי את כל הפוליטיקה, מפאי ההיסטורית, מפדל. אגב, אני לא יודע אם אתה יודע או הציבור יודע, שהייתה תקופה שלא היו בחירות ברשויות מקומיות בפריפריה. פשוט המפלגות היו מתכנסות בתל אביב ומחליטים לחלק את הרשויות ביניהם. אתה תהיה במעלות, השני אתה מפדל, תהיה בבית שן. אתה פועלי אגודת ישראל, תהיה במעלה יוסף. כל אחד נתנו לו את התפקיד שלו. ואני לא החזקתי מעמד הרבה במחלקה הסוציאלית. אני התחלתי ב-63, בשנות 71 אני עזבתי. למה עזבתי? כי מאסתי בפוליטיקה המקומית. ראיתי איך ממש המנהיגות המקומית הייתה מנהיגות מאוד קטנה, מאוד שהיה אכפת לה רק מעצמה ולא מהציבור. ואני עזבתי, אבל אמרתי, אני בסופו של דבר אני רוצה להיות ראש המועצה המקומית כשאני אהיה יותר גדול. ואם עזבתי בשנת 72, ב-1976, להזכיר לצופים שב-1974 היה רצח במעלות, שקבוצת מחבלים חדרה למעלות ורצחה 22 ילדים שהגיעו, היו אורחים שלנו מצפת. אני מאוד זוכר את זה. אני לא הייתי ממלא מקום ראש המועצה, לא בשכר, רק בתואר. אני זוכר כשלא ישנתי באותו לילה במעלות, ישנתי בחיפה. הייתי צריך לנסוע מוקדם לתל אביב, ועדפתי ממש להתקרב לתל אביב. בשבע בבוקר נסעתי ברכב שלי, פתאום אני מדליק את הרדיו ואני שומע שלמעלות חדרה קבוצת מחבלים, שלושה מחבלים חדרו לבית ספר, לא אמרו איזה בית ספר. אני לא הצלחתי לעצור את הרכב, אני פשוט מאוד רעדתי והרגל שלי לא הצליחה לעצור את הברקס. למה? קודם כל פחדתי. תראה, לצערנו הרב, כשאתה שומע דבר כזה שקורה בעיר, מה אתה עושה? אתה דבר ראשון, אתה הולך להתקשר למשפחה. ובאותם תקופות ברכב לא היה אפילו מכשיר קשר, לא היה פלאפון, ואני פחדתי שהילדים שלי בתוך בני ערובה. ומיד עשיתי סיבוב, התחלתי לחזור למעלות. כשחזרתי למעלות ראיתי עיר כמו מחנה צבאי, סגורה ומסוגרת. בקושי נתנו לי להיכנס לעיר הזאת, והיה יום מאוד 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 קשה. אבל אני יכול להגיד, עם כל הכאב, זה אירוע שנתן סתירה חזקה מאוד לאנשי המקום, לבני המקום. מה זה סתירה? שפתאום הרגשת שהחברה מאוד חלשה. הצבא היה חייב לשים כמעט בכל בלוק חייל, כי אנשים פחדו לישון בלילות בבתים.
היו הרבה מאוד שומרים, הרבה קצינים שהתנדבו. העיר הייתה במצב קטסטרופלי מבחינת פחד, כי באותה תקופה לא היה גדר מערכת בצפון, וקבוצת מחבלים יכולה לחדור, ואנחנו, כמה חבר'ה, יותר מאוחר, ב-1976, אני נבחרתי להיות ראש המועצה המקומית, ומאז, ללא הפסקה עד עצם היום זה. קודם כל, כתבתי ספר. קוראים לספר להיות ראש עיר. אני פעם הייתי אצל הממונה למחוז, והוא אמר לי, שלמה, אתה ראש עיר ותיק. אתה תהיה פושע אם לא תשב, ותשאיר לראשי הרשויות אחריך, אלה שנבחרים בכל הארץ, תשאיר להם ספר, הוא לא צריך להיות אקדמי, לא קשה, איך אתה מנהל את העיר. ובאמת, כתבתי ספר שכמעט נמצא בכל רשות מקומית. אני כל ראש עיר חדש, נתתי לו את הספר הזה, ומי שרוצה להיות ראש עיר, הוא צריך לקרוא את הספר. גם אזרח צריך לקרוא את הספר, מדוע? שם אתה יכול לראות מה התפקיד של ראש עיר, ומה ראש עיר צריך לעשות, איך ראש עיר צריך להתנהג, בכל המובנים. תראה, אני בעצם אותו ילד קטן, שהגיע לקיבוץ עין הנציב, גדל, צמח, היה מזכיר מחלקה סוציאלית. אחרי זה נבחר להיות ראש המועצה המקומית. אחרי זה בשנות ה-90 נבחר להיות חבר כנסת. הייתה לי הזכות להיות עם יצחק רבין, זיכרונו לברכה, באחד הכנסות הכי יפות שהיו למדינת ישראל. כנסת שפויה, ששם אישרנו את הסכמי אוסלו, וכולנו היינו בברקיע השמיני. אחרי זה עזבתי את הכנסת. אני חושב שאני אחד האנשים שבסוף הקדנציה עלה לדוכן ואמר, אני מבקש את סליחתכם, אני לא רוצה להיות חבר כנסת, כי מרגע שהתקבלה החלטה או חוקקו חוק שראש עיר לא יכול להיות חבר כנסת, אני חוזר לעיר. חזרתי לעיר. לפני 5 שנים נבחרתי ליושב ראש מרכז השלטון המקומי, ולכל הדעות אני עשיתי מהפכה במרכז השלטון המקומי, כי בכל זאת הציבור לא תמיד ידע מה זה שלטון מקומי ומה התפקיד שלו. הוא בעצם שלטון מקומי, הוא מייצג כל אזרח מדינת ישראל, הוא מייצג 8 מיליון תושבים. מיד הסיפור שלא גילה מעולם. אחד החלומות שלי זה לעסוק במיגור העוני בישראל. שלום, שמי גיל לבנה. אני מכהן כראש המועצה המקומית שוהם, נשוי לענת, אב ל4 ילדים. ואני בחרתי לשתף אתכם בשינוי מאוד משמעותי שעשיתי בחיי האישיים, המקצועיים, לפני כעשור שנים. רגע מטלטל עד כדי כך שהוא משמעותי עבורי גם, גם היום. אני חושב שזה הבחירה הראשונה שנבחרתי לרשות המועצה, זה היה לפני 10 שנים. באותם רגעים, באותם דקות מאושרות, עם הרבה מאוד צהלה של הרבה מאוד תומכים ופעילים, אני לא בטוח שהבנתי את מה שאני מבין, הבנתי בהמשך, ואני בוודאי מבין היום, של השינוי שאני הולך לחוות בחיים האישיים שלי, בחיים משפחתיים, וגם בקריירה המקצועית שלי. בבת אחת אתה הופך בי אדם פרטי. קודם תפקידי עבדתי כעורך דין עצמאי. עם פרקטיקה פרטית, הייתי די אדון לעצמי. ופה בבת אחת הפכתי, אפשר להגדיר את זה ככה, מעין רכוש הציבור ואדם ש... בכל אורחותיו יש ביתים ציבוריים, משפחה, ילדים מאוד צעירים באותה תקופה, יש לי 4 ילדים, וכולנו יחד מקמפיין הבחירות ועד שבינתיים כבר עברתי עוד 2 מערכות בחירות, אבל אנחנו עושים את זה, היום אנחנו עושים את זה הרבה יותר ביחד, אבל זו בהחלט חוויה, לא יודע אם היא מטלטלת, אבל היא חוויה ש... מאוד מאוד מאוד
משמעותית עבורי. אין שנייה, כי תוצאות האמת מהקלפיות ומתי הבחירות מגיעות לאט לאט ומצטברות. אבל כבר על התוצאות של הקלפי הראשונה, היו 15-10 קלפיות או משהו כזה, את ההצעה של הקלפי הראשונה שראיתי להפתעתי, אני אומר, כן? שאני מוביל, כי התמודדתי כנגד ראש מועצה מכהן, שבסך הכל עשה עבודה טובה. שוהם מאוד שגשגה והצליחה, גם היום, גם בתקופה ההיא. וכשראיתי שיש פה בעצם, יש פה אמירה, מקלפי ראשונה ושנייה ושלישית, עד הסיכום של התוצאות, אבל זו בעצם השנייה. הקלפי הראשונה, מה שנקרא הבנקר הראשון, שאתה רואה מה קורה בו, לא סביר שבקלפיות אחרות אתה תמצא משהו הפוך, וזה מה שקרה. כמובן, אני מאושר, כי בכל זאת, אנשים לא מודעים לזה, אני אומר, הקהל הרחב, הציבור הרחב, אבל להרים קמפיין של בחירות, לעבור בית בית, בשוהם בחירות זה דלת דלת. דופק בדלת, מחכה שיפתחו, שואלים מי זה, אני לפני שפותחים, אני מציג את עצמי, מי לבני, שלום. אני מתמודד בבחירות, כן? יש איתי אלון בחירות שהפקנו, אני מבקש מכם לבוא, להשתתף בבחירות, ותהיה בחירה לכולנו מוצלחת. אמרתי לעצמי שכמו בכל מוצר, לקוח, אם הוא לא מכיר את המוצר, לא נגע בו, לא... מה הסיכום שהוא באמת ייקח אותו, יקנה אותו? במיוחד כשמדובר פה בבחירה באדם שמצריך איזשהו יחס של אמון, יחס של קרבה. ומהיותי אדם יחסית, אני אומר, אנונימי, בטח לא כמו ראש המועצה המכהן, זה תמיד כך, כן? אמרתי, אני את האינטראקציה הזאת חייב לעשות אותה ברמה הבין אישית, אם כי, למרות שזה מפגש ממש קטן, אתה יודע, אני אספר לך סיפור. אני לוחץ את היד ופגשתי, זאת אומרת, בדלת אחת בדירות יצאה אימא והבת שלה, היא הייתה בת 16, והיא אומרת לי, תן לי בבקשה את כף היד שלך. והכל בדלת. היא מסתכלת על כף היד על הקווים, והיא מנתחת את הקווים, והיא אומרת לי, אנחנו מצביע לך. כן, היא קרה לי בכף היד. הכל באינטראקציה של שניות על דלת, על סף ביתם. היא אומרת לי, הילדה אומרת לי, כן? לאמא היא אומרת לה, אנחנו נצביע לה. אמרתי לה, מה ראיתם בזה? היא אומרת, מה שאני ראיתי, היא אומרת, כן? הוא נותן לי ביטחון. הרבה אנשים מזמינים פנימה. לא נעים בכל זאת, הרבה אנשים מזמינים פנימה. אבל אתה יודע שאם אתה תיכנס פנימה, כן? אתה לא תספיק לזה. אתה צריך, שנקרא, להודות בנימוס ולשמור את הביקורי בית האלה. לזמנים יותר רגועים, אבל זו חוויה. בכל מקרה אני אומר, בחירות, זה חוגי בית, זה מדלת לדלת, זה הפקות, זה אירועים, זו חוויה מאוד מאוד מסעירה, מאוד עוצמתית. רגע אחד קשה נוגע לטרגדיה אישית. לטרגדיה אישית, כשתלמידת בית ספר שלנו הולכה לעולמה כתוצאה ממחלת סרטן. אני ליוויתי אותה וליוויתי את המשפחה שלה במשך תקופה מאוד משמעותית, כמה שנים, בהתמודדות שלה עם המחלה. הבת שלי הבכורה, היום נקרא בת 22, אבל אז הייתה תלמידת תיכון, היא הייתה גם חונכת שלה, היא לקחה בהתנדבות להיות חונכת שלה, כיוון שהיא לא יכלה להגיע לבית הספר והייתה צריכה עזרה. ואני זוכר את מיטת חוליה בהוספיס בתל השומר, שהיא מחוברת למכשירים והיא לא ממש, אני הבנתי שהיא שומעת והיא יודעת שאני הגעתי. ואני זוכר את הפגישה שהייתה לי חודשיים שלושה קודם שבאתי לבקר אותה בבית, ושלחו אותה ללמוד בבית ספר בגבעתיים, כי היא לא הייתה במצב שהיא יכולה להשתלב יותר בבית ספר רגיל. ושאלתי אותה. ושאלתי אותה,
מה, איך לא קשה לך עם הנסיעות? והיא אמרה לי, קשה לי, אני לפעמים מקיעה בנסיעות, יש פקקים, לוקח לי זמן ואני לא עומדת בזה. חזרתי חזרה ואמרתי, בשביל מה היא נוסעת לי? בשביל מה התועלת בלימודים האלה? מה התועלת בלימודים? ודיברתי מנהלת בית הספר היסודי שלנו, ששם היא למדה קודם לכן, והיא חזרה ללמוד בבית הספר. לא משנה מה, כמה שעות ומה, אבל... מיד הסיפור שלא גילה מעולם. משהו שאף אחד לא יודע עליי. וואו. ישר ללב. מיד הסיפורים שלא סיפרו מעולם. אחד החלומות שלי זה לעסוק במיגור העוני בישראל. משהו שאף אחד לא יודע עליי. וואו. עכשיו, אלי שבירו מספר על רגע הבחירה בתפקיד כראש עיריית אריאל, אחרי ראש העיר המיתולוגי, וגם מספר על צלילה. ערב טוב, שמי אלי שבירו, ראש עיריית אריאל, ואספר לכם מספר דברים שאני לא בטוח שכולם יודעים, מכירים. הרגע הכי מטלטל בחיים מבחינתי, אני חושב, זאת הייתה ההחלטה שלי לעשות איזשהו שינוי ולהיכנס לתוך הפוליטיקה. אני ישבתי במשרד של... מי שעשה סקר, והבנתי שהסקר הזה הוא נמצא בבעיה, אני נמצא בבעיה מאוד קשה, אבל הייתי חדור לעשות איזשהו שינוי. זה היה, אני זוכר, בבחירות הקודמות, כאשר התוצאות של הסקר דיברו על כך שאני הייתי עם 4%, אני מדבר על רשות העיר, מתמודד נוסף שרצינו לעשות את הסקר ביחד, היה עם 6%, ורון היה מעל 50%, רון זיכרונו לברכה, ולמרות זאת החלטתי שאני מאמין בדרך, אבל אני מוכן להיכנס לפוליטיקה כדי לעשות שינוי. אני חושב שזה משהו שהוא שינה, דרך אגב הוא שינה בכלל את כל החיים שלי מאותו רגע. אני השתחררתי לפני 10 שנים מצבא, אני נשוי, יש לי 3 ילדים, הבכורה שלי בת 32, והקטן בין 24, כאשר באמצע יש לי עוד בת אחת בת 28. בצבא הייתי, התפקיד הכי מרתק, הייתי מברר בנציב קהילות חיילים והייתי אחראי על נושא של יחסי מפקד פקוד. אני איש גולני במקור, הייתי בשדה, אבל אני חושב שהתפקיד הזה זה תפקיד שבו אתה צריך לקחת מפקד מצד אחד, חייל מצד שני, ולהביא אותם להבנה שצריכים להמשיך לחיות ביחד ולהישאר באותה יחידה. בדרך כלל חיילים חושבים שברגע שהם מגישים קבילה על מפקד, אז מעבירים אותם יחידה, אבל בתכלס הם צריכים להמשיך לחיות ביחד. באותה תקופה היה איזשהו סמגד בין מיעוטים, דרך אגב שירת באזור המגורים שלי, באזור אריאל, והייתה קבילה של נהגים נגדו, ואני חושב שהוא לא טיפל בהם, ושהוא פגע בהם, ולא נתן להם שושנה, וכל הדברים הרגילים שאנחנו מכירים שחיילים מתלוננים. ומה שלי היה חשוב, זה שבסופו של דבר הוא הבין שהוא טעה, הייתה התנצלות שלו כלפי אותם חיילים, אבל הם נשארו ביחד, ואחרי זה מערכת יחסים את הטובה. זה נקודה כזאת שעושה טוב. מלא אנשים, כולל גם אנשים בבית, קרובים אליי, אמרו לי שאני נכנס להרפתקה שנראית קצת הזויה. בבית קיבלתי אמנם תמיכה מלאה לאורך כל הדרך, אבל היו לי חברים שהציעו לי להוריד הילוך, להחליט שאולי זה לא צריך. יש לי הרבה מאוד תחביבים שאני מאוד אוהב לעשות. אני צולל, אני אוהב ג'יפים, אני סקיפר. אמרו לי, מה אתה נכנס לזה? מה אתה צריך את זה?
אתה גמלאי של הצבא, יש לך משכורת מכובדת, לך תעשה חיים. אבל האמת היא שהיה לי איזשהו ג'וק של באמת לעשות שינוי, כי העיר מאוד חשובה לי, ומה שיותר חשוב לי בעיר זה נוער, ומאוד היה חשוב לי לעשות שינוי בסדרי עדיפות בעיר ולהביא את העיר למקום אחר. רון, זיכרונו לברכה, עשה הרבה מאוד, ואני אומר, כבודו במקום המונח, עשה המון. אני דרך אגב שמח שבבחירות הקודמות לא ניצחתי. הוא היה ראש עיר, אני הייתי ראש עיר, 8 חודשים לפני הבחירות הוא נפטר. אני חושב שהוא גם זכה לקבל את הכבוד הראוי שמגיע לו ומגיע לו, אבל גם אני זכה. בסופו של דבר, 8 חודשים לפני הבחירות נכנסתי לתפקיד ראש העיר. והציבור אמר את דברו בצורה מאוד ברורה גם בבחירות האחרונות, ואני ממשיך. סיפור אחד שממש מעטים יודעים עליך. לא יודע להגיד, אני אולי לא כל כך אנשים לא כל כך יודעים את כל התחביבים שלי, את הדברים שאני אוהב. אשתי צוללת יחד איתי, זאת אומרת, יש פה חיבור משפחתי באובי, ולכן אתה יכול לעשות את זה. טסנו למקסיקו, טסנו למקסיקו, היינו באזור של קנקון, פלאיה דל קרמן, ונכנסנו לתוך היער. אנחנו נוסעים לתוך היער ברכב 4x4, ואנחנו מגיעים לאיזושהי בריכת מים, שהגודל שלה בסך הכל, הקוטר שלה בסך הכל בין 10-15 מטר. אנחנו עולים על ציוד צלילה ואנחנו יורדים למטה, וזה פשוט מדהים. מערות נטיפים, מים מתוקים, בלב היער, זה מערות שאתה יכול להמשיך שם קילומטרים פנימה. אבל אתה, מאחר ואנחנו חדשים, אנחנו לא רגילים בצלילת מערות, אז אתה יורד עם מדריך, אתה עושה צלילה, יש לי סרטון מדהים משם, כי לכל מקום שאני הולך, אני לוקח מצלמת וידאו ואני אצלם מתחת למים. וזה פשוט, אתם צריכים לתפוס מים מתוקים ומים צלולים לגמרי. זה כמו שאתה מרחף בתוך מערת נטיפים, כשיש נטיפים ויש זקיפים, וזה פשוט מדהים. אני חושב שזאת הייתה הצלילה בין הצלילות היפות ביותר שהיו לי, אבל הצלילה עם צבעים יפים ומעניינת, סיני, אין יותר מזה. סיפור אחד שאף פעם לא סיפרת. אחד החלומות שלי זה לעסוק במיגור העוני בישראל. אני חושב שכל תושב במדינה שלנו צריך להתבייש כל בוקר כשהוא מסתכל בראי ואומר, איך אפשר שמדינה כל כך חכמה, יש בה כל כך טכנולוגיה מתקדמת, יש בה חברות נהדרות, אנשים עם ציונות, עם אהבת הארץ, מעל 1,800,000 אנשים עניים. ומי העניים? חלק מהם זה לא אנשים מסכנים, הזוגות צעירים. אותו מעמד ביניים שאנחנו מדברים עליו, הוא כבר ירד והפך להיות עני. הסרמת השכר היא לא רמה, יש קוטביות במדינה הזאת. אתה יודע מה? כקיבוצניק לשעבר, כשאני זוכר שהלכנו עם אותם בגדים, כולם הלכו. הלכו עם מכנס חקי, חולצת תכלת, סנדלים, והיינו מבסוטים, לא היה עוני בארץ הזאת. ותראה מה הולך להיות. לכן זה החלום, אחד החלומות שלי, שמה שנשאר לי בפוליטיקה הישראלית, זה באמת לצאת למלחמה ביחד עם אנשים למיגור העוני בישראל. מה הסיפור שאף אחד לא יודע עליך? משהו שאף אחד לא יודע עליי? וואו. אני, אתם לא יודעים עליי, אבל אני אדם מאוד רגשן. אני אדם שמאוד לוקח ללב. אני אדם שלא מרפא מסיטואציות שאני התמודדתי איתם, שאני מתמודד איתם. למשל, תשמע, תוקף התפקיד בדרך כלל פונים אליך תושבים במצבים שבהם לא ניתן היה לתת מענה במסגרת האפשר, אני אומר, בין אם זה
על ידי מחלקה כזו או אחרת, בין איזה אחד מבתי הספר שלנו, ופונים אליי לראות אולי אני יכול להתערב, בכל זאת להפעיל איזושהי סמכות או השפעה, וכן להשיג את הבקשה, לענות לבקשה. ואני נכנס לדילמה, כי מצד אחד אני מבין שהתשובות או החלטות שניתנו הן החלטות שהיה נכון לתת אותן. מצד שני, אני גם מבין את המצוקה ואת המשמעות מבחינת אותם מורים, איתם תושבים, זה תלוי מה העניין. אני אומר, ולאזן בין הצדדים הללו, אלה דילמות שלוקחות אותי. מעל כל נושא, מעל כל תכנון, אתגר, אלה דילמות שהכי הכי משפיעות עליי. ממש יש לי ניצומות.